ברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילוא. ספציפית, אנחנו היום בשרשרת 55 סרנדיפיטי, וכאן אנחנו מדברים על אירועים מקריים בחיים שהשפיעו על אנשים רבים דרך המתכון למודעות וידע. המתכון לסרנדיפיטי הוא מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, שמלמדת את פילוסופיית יקום מקביל להרחבת הפוטנציאל האנושי, ואנחנו שנינו אגב למדנו אותה. אני סיימתי לא מזמן וגם התראיינתי לא מזמן, אז אני מאוד מאוד מתרגשת להיות פה. יש לי את העונג להכיר לכם את נחמה עידו, יועצת כלכלית לאנשים שמעוניינים בזינוק פיננסי, מפיקה אירועים, לשעבר שדרנית ברדיו חברתי, מתגוררת נכון. בפירנצה ועושה בנוסף לייעוץ הפיננסי גם ליווי לחוויית טעם וריח ורוח בפירנצה, וריח גם. כן. נחמה, בואי תציגי את עצמך, ואולי גם תסבירי מה זה זינוק פיננסי ואיך עושים אותו. אוקיי, אז נעים מאוד, ותודה על ההזמנה. אה, הדקה הראשונה, גם כשדרנית ברדיו החברתי, תמיד הייתה מרגשת, ואיך שעוברים אותה, אז הדברים זורמים. להציג את עצמי, נתחיל מזה שאני טיפוס של גם וגם וגם, כך שאני עושה הרבה דברים בחיים. שאם אני לוקחת את הדברים המרכזיים, אז הראשון זה ייעוץ כלכלי, כל העולמות הפיננסיים, ייעוץ כלכלי למשפחות, לעסקים, לזינוק, כשהמטרה היא לעשות סדר. ברגע שאנחנו עושים את הסדר הכלכלי, רואים את הנתונים, הנקודת פתיחה שלנו היא הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר ברורה לנו, וגם אנחנו יכולים מהנקודה הזאת ליצור להגדיר את היעדים ולחתור אליהם. אז זינוק פיננסי מבחינתי מדבר על זה של להבין את הנתונים דרך אותה עשיית סדר, ומשם לזנק לעבר אותם יעדים שאם זה המשפחה, אם זה היחיד ואם זה העסק רוצה להשיג אותם. יופי, אני ממש לא באה מהעולם הפיננסי, אז כל מה שתגידי זה מבחינתי מלמד. תודה. אז בעצם אני שומעת שאת גם וגם וגם. נכון. אה, אז בואי תספרי קצת על, יש לך גם עוד איזשהו תחום שאת עברת, אחר כך אנחנו נדבר יותר על זה, אבל מאז שעברת לפירנצה, את ממשיכה לעשות את כל הדברים שאת עושה, אבל נכון. יש לך גם עוד איזשהו משהו חדש שהוספת לצלחת שלך, נכון? נכון. אז אם לפני שנתחיל, נגיע לפירנצה, התוכנית הרי מדברת על מקריות וסרנדיפיטי, וגם ההיכרות שלי עם תמרה התחילה במקרה. הייתה שדרית ברדיו החברתי, שתמרה הייתה אמורה להתראיין אצלה, זה לא כל כך הסתדר, ודרך, במקריות היא הגיעה אליי, ושאלה אותי אם אני פנויה לראיין אותה. באותו שבוע הייתה מיועדת להיות מרואיינת אחרת לחלוטין. ידעתי שבאיזשהו מקום הרגיש לי שהיא לא תגיע. בשיחה עם תמרה אמרתי לה שתני לי לבדוק, חוזרת אלייך, ובאמת אחרי יום אמרתי לה, המשבצת פנויה, ובשמחה אני אראיין אותה. מכאן זה התגלגל להכיר את תמרה, להגיע לקורס סיכום מקביל, להבין מהי שאלת טילמן, שדרכה גם כל ההתפתחות הזאת של לשים לב למקריות, לשים לב לדברים שאנחנו, על פניו זה הכי סטנדרטי והכי יומיומי, ועל הדרך זה קורה, כך שזה חידד את המקום הזה של מקריות אצלי ולשים לב לדברים האלה, שאין, בסופו של דבר אין מקריות אנחנו רואות, וזה גם מה שהביא אותי לאותו רילוקיישן לפירנצה, דרך שאלת טילמן, שהבנתי שאני צריכה לעשות מעבר למדינה אחרת, לארץ אחרת, לעיר אחרת, ושם לפתח דברים חדשים. נדבר עכשיו על וואו. כאילו הדבר הנוסף. אני פשוט מסתקרנית גם לשמוע למה דווקא בחרת באיטליה, אבל את יכולה גם ככה להזכיר את הדבר הנוסף. יהיה לנו פה חצי שעה, אבל ככה, את יודעת, בנאצ'ל, מה שנקרא. למה איטליה? איטליה זה גם במקרה. רציתי משהו שהוא באירופה, שמבחינת
הגעה לארץ יהיה נגיש יותר. אני עובדת עדיין עם לקוחות ישראלים, וכן חשוב לי במידת הצורך להגיע לארץ כשצריך. ובנוסף, אמרתי, טוב, איטליה, נשמעת מעניינת, אוכל טעים, אנשים חמים. בוא ננסה. מתוך איטליה זה היה לבחור, להגיד, אוקיי, רומא נראתה לי גדולה מדי, מילאנו תעשייתית מדי, מערבית מדי, מה יש באמצע? פירנצה. משהו גם נשמתי, אני הייתי קוראת לזה, הביא אותי לכאן, המקום הזה של הקסם של פירנצה, רק לעדכן, לא הייתי בה לפני כן, זה לא שעשיתי איזשהו חקר ערים והסתובבתי וראיתי, פשוט משהו אמר לי פירנצה, קניתי כרטיסים, ולשם זה